היום נשאל אתכם, מדוע החסידים לא חזרו על עקבותיהם כשראו את המחסום והערבים העוינים? הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. לפני חג הפורים תוף שין למד ווב, ביקש הרבה מהחסידים שיתנו משלוחי מנות ויקיימו את מצוות הפורים עם כל היהודים. ובמיוחד עם החיילים בארץ ישראל, שיש להם את הזכות להגן על היהודים. קבוצת חסידים תכננה ללכת לבקר את החיילים הנמצאים בעיר שכם, שהייתה בזמן ההוא מסוכנת מאוד ליהודים, ולכן הם לקחו עמם נהג וחייל שילווה אותם בדרך. כשהחסידים התקרבו לשכם, הבחינו שהערבים הגרים שם הקימו בכביש מחסום מאולתר מעצים ואבנים, על מנת שלא תהיה אפשרות ליהודים להיכנס לעיר. הנהג החליט שעליהם לחזור ולא להיכנס לעיר, כיוון שזאת תהיה סכנת חיים להמשיך הלאה. אנו מוכרחים להיכנס לעיר, ואין לנו מה לפחד, שהרי הרבי הטיל עלינו שליחות, לשמח בפורים כמה שיותר יהודים, ובמיוחד חיילים, ואפילו בשכם, אמרו החסידים. כאשר שמע זאת הנהג, שעט עם הרכב קדימה בלי להתפעל מהמחסום. הערבים ניסו להשליך אבנים על הרכב ולעצור אותם. אך הרכב של השלוחים הצליח להשלים את המשימה, להגיע לחיילים בשכם ולשמוח איתם בשמחת חג הפורים. אומגזוג דשמוחים בפשטוס. אבי בלד המקורת השליחת, אבגי מיידת זיין לידן, דף מזך מתרחן מת המחסן, פון עצים ועבונים ויופור, אפי בנית, אין דור גפינה זך ערבים, ובלד זיין נידקים בי לבחירת, איז אף הדובר טבת גונש מתרחן. ומות אנגשמוז דן נהג מדלגיש צוב הזה, אז הוא זך נית שרקן, כאשר יש לנו שליחות לבצע ואנו לא מאפשרים לאף אחד להפריע לנו בזה, נצליח לבצע את השליחות בצורה מושלמת. השאלה שלנו היום היא, מדוע החסידים לא חזרו על עקבותיהם כשראו את המחסום והערבים העוינים? הזוכה בוידאו מספר 53 הוא החייל בצבאות השם שניאור זלמן שובל מצפת. מזל טוב ויום הולדת שמח לחייל בצבאות השם יעקב דוד רונן מחריש. שנת הצלחה בגשמיות ורוחניות, שתמשיך להיות חייל נאמן בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.